פה זה נראה לי מעולה. מה את עושה, אופק? מודי, זה בדיוק חצי שמש וחצי צל, לא? לא, אופק, שתהיה בריאה. זה לא, לא לזה התכוון המשורר. בוא אני אעשה לך ולעוקבים אחרינו סדר. למה אנחנו מתכוונים? חצי יום שמש, חצי יום צל, צל מלא, שמש מלאה. אל תעשו מזה כזה סיפור גדול, זה לא תורה מסיני. נכון שיש קצת דברים שמשתנים, קצת ימינה, קצת שמאלה, אבל בגדול, החלוקה בין שמש, חצי יום שמש וצל, עובדת בצורה הבאה. מה שמעניין אותנו זה כמה שעות ביום פיזית פוגעת השמש, צמח עצמו. יש חומה, יש בניינים, יש עצים. אלה נתונים שאתם צריכים לקחת אותם בחשבון. ומה הנתונים הם כאלה? אם הצמח מקבל פחות משלוש שעות ביום שמש ישירה עליו, וזה לא קורה בשעות הקשות, זאת אומרת, קרי, בין 11 ל-4, סימן שזה מוגדר אזורים יותר מוצלים. אם השמש פוגעת יותר מ-3-4 שעות ביום בשמש, ובוודאי אם זה קורה בשעות הקשות, אז זה מוגדר כבר יותר כשמש מלאה. חצי יום שמש, חצי יום צל, זה איפשהו באיזון ביניהם. פוגע קצת, אבל לא בשעות הקשות. פוגע בשעות הקשות, אבל לא בכל השעות הקשות. דברים כאלה, אלה הגדרה של חצי יום שמש, אבל בתכלס אין הרבה צמחים שמתאימים רק לחצי יום שמש. רוב המוחלט של הצמחים שמתאימים לשמש מלאה, ודאי יסתפקו גם בחצי יום שמש, שזה 4-5 שעות ביום שמש. לכן, תסתכלו על המקום שבו אתם רוצים לשתול למהלך היום. תראו פחות או יותר באיזה שעות ולכמה זמן השמש פוגעת במקום פיזית, ולפי זה תוכלו לקבל החלטה אם מדובר באזור צל או באזור שמש. ואם אתם רוצים את העזרה שלנו, תדעו לענות לנו כמה שעות ובאיזה שעות השמש פוגעת לכם במקום, כדי שנוכל לתת לכם את האקסטרה, את הצמחים שאולי קצת יכולים ככה או אחרת, נוכל לעזור לכם. תדעו את השעות, אנחנו כבר נפתור את הכל. שיום נפלא, מורדי משתלת מרמלשטיין, מושב גנטל, 5 דקות מגדרה.